בוקר טוב לכם, בוקר טוב לכולם. תודה רבה שבאתם. אנחנו מתרגשים מאוד ושמחים לארח אתכם בבית השמחות להשקת פרטנר TV. בסדר? מותר. אני ליאור פרידמן, מנהל מחלקת הטלוויזיה בפרטנר, חלק מהצוות הגדול שעובד על הפרויקט הזה. מיד אחרי דברי הברכה נציג לכם את המגמות שמצביעות על מהפכת הצפייה בארץ ובעולם, המגמות שהנחו אותנו בהקמת פרטנר TV. נראה לכם את המוצר, נחשוף לכם את המחיר, ואחר כך תוכלו להתנסות בעמדות ההדגמה שהכנו עבורכם כאן למעלה, וגם לשאול אותנו שאלות. לפני הכל, אני מתכבד להזמין לבמה את יושב ראש קבוצת פרטנר ונשיא קבוצת סבן, מר אדם צ'זנוף. בבקשה. תודה, בוקר טוב לכולם. אני שמח מאוד להיות פה היום, הגעתי במיוחד מארצות הברית להשקה החגיגית הזאת של פרטנר TV. זה יום היסטורי לפרטנר, יום שבו אנחנו עושים צעד משמעותי ביותר להפיכתנו לקבוצת תקשורת. כיושב ראש חברת פרטנר רוצה לשבח את כל מי שעשה במלאכה המורכבת הזאת, שהם למעשה כל עובדי פרטנר. זה פרויקט שכל החברה נרתמה עליו, ומרשים לראות איך חזון הופך בעצם לעשייה של תוצאה שלה, אנחנו גאים לסוף היום. אנחנו מביאים לישראל את השירות המתקדם ביותר בתחום הטלוויזיה, שירות שמותאם להרגלי הצפייה המשתנים של הצופים. בארצות הברית ובעולם אנחנו רואים מהפכה בהרגלי הצפייה בטלוויזיה, יותר ויותר תכנים נצרכים דרך חיבור האינטרנט, ואני צופה שהמגמות האלה ילכו ויתגברו גם בישראל. שיתוף הפעולה האסטרטגי שעליו חתמנו עם נטפליקס הוא חשוב ומשמעותי ביותר, ומיד נוסיף על שיתוף הפעולה הזה עוד פרטים ותוכלו ללמוד יותר מהשותפות הזאת. לנו ולי ולחברי הדירקטוריון יש אמון מלא במוצר המתקדם שאותו נחשוף מיד, ואנחנו רואים בו השקעה לטווח ארוך שגם מיטיב עם הלקוחות שלנו וגם עם ציבור המשקיעים שלנו. תודה לכולכם שהייתם איתנו היום, שאתם פה איתנו. זה יום חשוב מאוד לקבוצת פרטנר, ושיהיה חג פרטנר TV שמח. תודה רבה. תודה רבה, אדם. אני מבקש להזמין עכשיו את סמנכ"ל האסטרטגיה והפיתוח העסקי בקבוצת פרטנר, לירן דן, בבקשה. בוקר טוב, איזה כיף להיות כאן הבוקר, ואחרי עבודה כל כך מאומצת להשיק את פרטנר TV. לפני שנתיים, כשהצטרפתי לפרטנר, התחלנו לזהות מגמות של שינויים מאוד מהירים בהרגלי הצפייה, ואני מבקש לסכם עבורכם בחמש נקודות את העקרונות הבסיסיים שהנחו אותנו בבניית האסטרטגיה של פרטנר TV. אז הנקודה הראשונה מתייחסת לאופן שבו צורכים את התוכן. כשאנחנו מתייחסים על האוכלוסייה הבוגרת ללא פילוח גילאים, מגיל 18 ומעלה למעשה, אנחנו רואים שעדיין 44% צופים בטלוויזיה ומעדיפים אותו יותר מכל מסך אחר. כשאנחנו הולכים לדור המילניאלס, הצעירים יותר, אנחנו כבר רואים שאת מסך הטלוויזיה מחליף הסמארטפון והטאבלט כמסך המוביל לצריכת תוכן וידאו. כשאנחנו הולכים עוד קבוצת גיל נמוכה יותר, למה שמכונה דור ה-M, דור המובייל, אנחנו כבר רואים שאם הקבוצה המבוגרת, 44% ראו את התוכן שלהם בטלוויזיה, כאן, הדור הזה, 44% ממנו, רואה אותו בסמארטפון ובטאבלט, והמסך המשני שלו הוא כבר המחשב, ולא הטלוויזיה. המגמות האלה היו מאוד מהותיות עבורנו בבניית המוצר. עוד נתון מאוד חשוב, זה שצריך לזכור, עדיין, הרוב המוחלט של צפיית התוכן, עם מה שמכונה צפייה ליניארית, צפייה בערוצים חיים. אבל גם בנתון הזה יש אבל, כי הוא ממוצע של אוכלוסייה בוגרת. וככל שאנחנו גולשים עם הגיל למטה, אנחנו רואים שהצעירים יותר רואים פחות שידורים חיים. אז לאן הם הולכים? אם הם רואים פחות שידורים חיים, הם הולכים לצפייה בתוכן מוקלט. בואו ניקח צפייה בתוכן מוקלט בקרב משקי בית עם ילדים קטנים בארצות הברית. אנחנו רואים שבקבוצה הזאת כבר רואים יותר תוכן מוקלט מאשר צפייה חיה. ומהו תוכן מוקלט? זה הכל. שירותי סטרימי כמו נטפליקס, VOD, יוטיוב, קטשאפ, הקלטות ועוד. עוד נתון מאוד מאוד משמעותי שלמדנו אותו באמצעות קבוצות המחקר, הסקרים, מחקרי העומק שעשינו, זה שהרבה מאוד מאיתנו שוכחים להקליט. ולמעשה, למי מאיתנו זה לא קרה? 3/4 מהישראלים מדווחים שבדרך כזאת או אחרת הם רצו לראות משהו ששודר ושכחו להקליט אותו. נדבר גם על זה. מגמה מאוד מהותית, דיברנו על שידורים חיים, דיברנו על הקלטות תוכן על גבי האינטרנט.
יש לנו פה שתי מעצמות תוכן. נטפליקס, שתופסת יותר משליש מתעבורת האינטרנט בארצות הברית, ואחריה מיד יוטיוב עם 18%. יחד שתי מעצמות תוכן שמעוות יותר ממחצית מתעבורת הרשת. נתון מעניין, ברבעון הראשון של 17 אנחנו רואים שלראשונה יש מהפך, ומהו אותו מהפך? יותר ויותר אנשים מתנתקים משירותים שמציעים להם טלוויזיה רב ערוצית בלבד. אנשים לא רוצים יותר את הגן הסגור, את הממיר שבוחר עבורם מה רואים, שמישהו אחר אומר להם מה הם צריכים לראות. הם רוצים את העולם הפתוח, הם רוצים שיהיה להם את עידן ה-freedom of choice, שהם יוכלו לבחור. ולכן אנחנו רואים שיותר ויותר אנשים מצטרפים לשירותי טלוויזיה רב ערוצית יחד עם שירות סטרימינג. נקודה אחרונה, נקודה שכולנו מכירים מקרוב, וכששואלים אנשים מה מביא אתכם בעצם להחליף את ספק הטלוויזיה שלכם, התשובה במקום הראשון, בפער עצום מכל נתון אחר, המחיר. אז בחמש נקודות לסיכום, בעצם אנחנו מדברים על זה שעדיין צפייה בערוצים חיים היא דבר דומיננטי. שתיים, שיותר ויותר אנשים עוברים לצפות בתוכן מוקלט. הצעירים עוברים לצפות בסמארטפון, נטפליקס ויוטיוב, מעצמות תוכן על גבי האינטרנט, והמחיר הוא גורם משמעותי. אז איך כל הנקודות האלה באות לידי ביטוי בפתרון הטלוויזיה של פרטנר ופרטנר טיווי? אני שמח מאוד להזמין את מנכ"ל פרטנר, איציק בן בניסטי. בוקר טוב לכם. אני מאוד מאוד נרגש לעמוד כאן הבוקר. למעשה, כל חברת פרטנר נרגשת מהבוקר הזה. הבוקר שבו אנחנו עומדים בעוד מספר דקות להכריז על פרטנר טיווי. כמו שלירן אמר, יצאנו לדרך בלמידה מאוד מאוד מעמיקה. הדבר הראשון שעשינו זה ציירנו משולש. משולש שכולל שלושה דברים. וידענו שזה יהיה המצפן שלנו. אחד, תוכן איכותי ומגוון. זה מסט. שתיים, ממשק חווייתי שנותן חוויית משתמש שלא נראתה כמוה בישראל. ושלוש, כדי להשלים את התמונה, מחיר מאוד מאוד אטרקטיבי. המשולש הזה עמד לנגד עינינו בכל התהליך שבו עבדנו על מנת להציג את פתרון הטלוויזיה היום. חיכיתי הרבה זמן לרגע הזה להגיד לכם ברוכים הבאים לפרטנר טיווי. נתחיל בתוכן. רוב הישראלים אוהבים לפתוח את הטלוויזיה ולראות את התוכן שהם מכירים ואוהבים. יש לנו בפרטנר טיווי מגוון של 40 ערוצים חיים. ספורט, ילדים, לייפסטייל, חדשות, הערוצים המובילים בארץ ובעולם. כל ערוצי הברודקאסט, 2, 10, כאן תאגיד השידור, ערוץ הכנסת וערוץ 20. יהיו לנו בפרטנר טיווי לא פחות משבעה ערוצי ילדים שונים לכל הגילאים. ערוץ הילדים עם הפקות מקור, יהיה לנו את זום, יהיה לנו את לוגי, בייבי וג'וניור לקטנטנים. לקהילת הגיימרים, ערוץ ג'ינקס ותרגום לעברית. פרטנר עולה למגרש גם בספורט. יש לנו בפרטנר טיווי את חמשת ערוצי הספורט המובילים בישראל. ספורט 5, 5 פלוס, לייב, גולד ו-HD. אלפי שידורים חיים בשנה של ליגת העל, ליגת האלופות, יורו ליג, NBA ועוד. ותוכניות הספורט המובילות בישראל, חדשות הספורט ויציאה העיתונות. בידור ולייפסטייל. יותר מעשרה ערוצים שונים לכל סוגי הקהלים. הפקות מקומיות חשובות לנו. יחד עם טדי הפקות נעלה בקרוב את ערוץ הבידור של פרטנר, הופעות סטנדאפ וקומדיות ישראליות משביב לשעון. וייסלנד, אנחנו משתפים פעולה עם וייס לראשונה בישראל, אחד מגופי התקשורת המרעננים והחזקים ביותר בעולם היום. יהיה לנו בפרטנר טיווי את National Geographic ו-National Geographic Wild, שניהם ב-HD. יהיה לנו גם את AMC, ערוץ הסדרות והסרטים שיצר את מדמן ושובר שורות, ויבה, ויבה פלוס, פשן טיווי, ולאוהבי האוכל יש לנו את Food Network,
וערוץ ימי. קוראים לזה אנטי-גרביטי קייק? לאוהבי המסעות יש לנו את טראבל צ'אנל, מסעות וטיולים מכל העולם. ולמי שמעדיף להישאר בבית, יש לנו את ערוץ בית פלוס. חדשות בינלאומיות, ערוצי מאסט שאי אפשר בלעדיהם. יש לנו את CNN, Fox News ו-Fox Business. בחרנו עבור הצופים בישראל את 40 הערוצים המובילים בארץ ובעולם. וככה זה ייראה במסך אצלכם בבית. ממיר אנדרואיד טיווי עם יכולות 4K לאיכות התמונה הטובה ביותר שיש היום בשוק, כולל התקנת טכנאי. ואת הסיפור מספר השלט שלנו. השלט שמספק חוויית טלוויזיה מושלמת לכל מי שרוצה פשוט להתרווח על הספה ובלחיצת כפתור לגשת לעולמות תוכן עשירים והטובים ביותר שקיימים היום. ועכשיו נדליק את הממיר. פרטנר טיווי נדלקת תמיד על ערוץ הטלוויזיה האחרון שבו צפיתם. זה לא עוד אפליקציה, זו חוויית טלוויזיה. בשביל לנווט צריך ללחוץ על מסך הבית. ומכאן נפתחות כל האפשרויות, חיפוש, אפליקציות, תפריט וערוצים. דיברנו על 40 ערוצים, בואו נראה אותם. לוחצים על החלק הימני וזה מוביל אותנו לרשימת הערוצים. תוך כדי גלילה רואים שבכל ערוץ מופיעה תמונה של התוכנית שמשודרת ממש עכשיו. לחיצה על אוקיי, ואנחנו בתוך הערוץ, כולל מיני תפריט שבו רואים תקציר, מידע, הקלטה וסטארט אובר להתחיל כל תוכנית מחדש. חוויית הזיפזופ הייתה חשובה לנו, וכמובן שיש לנו בשלט את צ'אנל אפ, צ'אנל דאון. ולא פחות חשוב מזה, יש לנו מספרי ערוצים, שהם חלק מתבקש מחוויית צפייה. 2-2 בערוץ 2, 1-0 מוביל לערוץ 10, ועשינו מחווה למספר המיתולוגי של ערוץ הילדים, אצלנו זה יהיה בערוץ 66. בלוח השידורים המלא אפשר לראות את העושר האדיר. אפשר לקבוע תזכורות והקלטות מכל המכשירים, אבל לפעמים הרבה יותר מעניין זה מה קרה בעבר. וכאן אנחנו עומדים לחשוף אתכם לחוויית משתמש שלא נראתה כמוה בישראל. פרטנר טיווי תציע לראשונה בישראל שירות קטשאפ מלא על כל הערוצים שבועיים אחורה. מה זה קטשאפ? זה אומר שהתוכניות ששודרו בשבועיים האחרונים, כל התוכניות, זמינות עבורכם לצפייה, בלי צורך להקליט, בלי להתבאס שפספסתם משהו, אנחנו טיפלנו בזה עבורכם. איך זה עובד? אם פספסתם למשל את ארץ נהדרת בערוץ 2, נכנסים לערוץ, הולכים אחורה בזמן, מגיעים לתוכנית צפייה, והתוכנית שלכם משודרת. לדוגמה נוספת, אם פספסתם את המרדף בערוץ כאן, שוב, נכנסים לערוץ, הולכים אחורה בזמן, מגיעים לתוכנית שחיפשתם, לחיצה, ואתם צופים בתוכנית. לא רק בערוץ 2, לא רק בערוץ 10, זה תופס לכל הערוצים בפרטנר טיווי. זוכרים שדיברנו שרוב הישראלים שוכחים להקליט? אז זהו, שאצלנו התוכניות שמורות עבורכם אפילו אם לא הקלטתם. אנחנו רוצים שכל זה יהיה לכם נוח. לכן בתפריט שלנו סידרנו אזור יהודי עבור הקטשאפ. ואפשר לראות את כל התוכניות ששודרו לאחרונה בכל הערוצים במקום אחד. בלי התעסקויות מיותרות, בלי לחכות לשידורים חוזרים, בלי לכוון הקלטות, הכל מסודר, ויותר חשוב מזה, מקוטלג איך שתבחרו. 10,000 שעות שמתעדכנות כל הזמן ויוצרות ספריית תכנים ענקית אישית. וזו חוויית צפייה שטרם נראתה כמוה בישראל. VOD. ספריית ה-VOD של פרטנר זמינה תמיד. זה חלק אינטגרלי מהמוצר שלנו. והנה אנחנו בתוך הספרייה. תראו למשל איך בזמן שעומדים על סרט,
אפשר לראות את הטריילר שלו, ובלחיצה אחת להתחיל לצפות בו. מה יש ב-VOD? קטלוג עשיר, אלפי שעות של הסדרות והסרטים המובילים בעולם. סדרות ישראליות ותכני ילדים אצלכם ב-VOD. וונדר וומן עם גל גדות, הלהיט הענק שמוקרן עכשיו בבתי הקולנוע, יהיה פתוח בקרוב להזמנה מוקדמת בפרטנר TV. קטלוג VOD עשיר. איך מתמצאים בכל הקטלוג העשיר הזה? חזרנו למסך הבית, פתחנו את ארבעת החיצים ועלינו לחיפוש. מכאן נחפש למשל גורי אלפי. ואז מופיעות תוצאות רלוונטיות גם ב-VOD, גם בהקלטות וגם בקטשאפ. כולם זמינים בלחיצת כפתור אחת על השלט. קיבלנו את גורי אלפי. אבל אפשר לחפש גם אחרת. אנחנו נציע גם שלט קולי עם מיקרופון מובנה לחיפוש קולי. לאלו שמעדיפים, יש גם אפליקציית שלט יהודית לסמארטפון, שגם דרכה אפשר לזפזפ, להקליט ולחפש קולית. מה עוד אפשר לעשות מהסמארטפון? לשגר את התכנים שלכם הישר מהסמארטפון לטלוויזיה ולצפות בהם מעל המסך הגדול. יש עוד כמה כפתורים מעניינים בשלט שלנו. בואו נדבר עליהם. הכפתור הראשון, יוטיוב. שירות הוידאו הפופולרי ביותר בעולם. יותר ממיליארד שעות נצפות מדי יום. חמישית מתעבורת האינטרנט בארצות הברית. מכל ערוץ שבו אתם נמצאים בפרטנר TV, לחיצה על כפתור יוטיוב בשלט, ואתם ביוטיוב שלכם, עם המלצות הצפייה המותאמות אליכם. לצופים, דוברי הרוסית, אנחנו בשיתוף פעולה גם עם קרטינה TV. קרטינה TV עם יותר מ-50 ערוצים ברוסית ואלפי שעות VOD. דיברנו על אפליקציות? אז בואו נרחיב את כלל עולם האפליקציות. מה שמייחד את פרטנר TV זה מעבר קל ופשוט בין עולם הטלוויזיה שאנחנו מכירים לעולם הפתוח. לשפע התכנים העצום שלא קיים בעולם הסגור. לא צריך להחליף קבלים, לא צריך להתאמץ לעבור בטלוויזיה HDMI 1-2. בואו נראה כמה זה פשוט. נחזור אל כפתור הבית של פרטנר. לחיצה על החץ השמאלי שמוביל אותנו ישירות לאפליקציות. אפשר לראות את כל האפליקציות המובילות. ולאלה שמכורים לפייסבוק, אל תדאגו, גם פייסבוק יש באנדרואיד TV. לא מצאתם מה שחיפשתם? תוכלו ללכת לחנות האפליקציות גוגל פליי ולהוריד כל מה שתרצו. אמרנו אפליקציות? גם משחקים אפשר לשחק בפרטנר TV. אפשר להשתמש בשלט ואפשר להשתמש בג'ויסטיק יהודי. ועכשיו ניתן את הכבוד לכפתור הלבן בשלט שלנו וניכנס בלחיצה אחת לעולם של נטפליקס. ברוכים הבאים לספריית הסדרות והסרטים הגדולה בעולם. הבית של בית הקלפים, 13 סיבות, נרקוס עם תכני דוקו מעולים וספריית ילדים ענקית, מדובבת ומתורגמת. נטפליקס בחרה בפרטנר כשותף הראשון שלה בישראל. שיתוף הפעולה בינינו יבוא לידי ביטוי במגוון דרכים בעתיד הקרוב. אבל זה קורה קודם כל בעזרת השלט, הכפתור בשלט. לא משנה איפה אתם נמצאים בפרטנר TV, לחיצה אחת על הלחצן של נטפליקס מכניסה אתכם ישר לעמוד הבית שלכם. החברה שמשקיעה השנה 6 מיליארד דולר בתוכן. החברה שמביאה השנה 400 סרטים וסדרות חדשים, שזה יותר מסרט וסדרה אחת חדשים ליום. כל תכני נטפליקס זמינים בלחיצת כפתור אחת מהשלט, וגם דרך ערוץ יהודי, ערוץ 25.
לחיצה אחת על כפתור הבית מחזירה אתכם ישירות לערוץ האחרון שבו הייתם. וזו חוויית טלוויזיה מושלמת. והחוויה הזאת זמינה עבור הצופים בישראל מכל מקום, בכל המכשירים. לא רק על גבי הממיר, גם באפליקציות לכל מכשירי הסלולר, אנדרואיד ואייפון, טאבלטים, אייפד או מבוססי אנדרואיד, בכל המסכים האלה אפשר לראות את כל התכנים, לעשות קאצ'אפ מכל מכשיר, להמשיך צפייה, זאת אומרת להתחיל בטלוויזיה, להמשיך בסמארטפון או בטאבלט, להקליט בכל המכשירים, וההקלטות מופיעות בכל המכשירים. פרטנר TV הוא פתרון הטלוויזיה היחיד שהוא באמת any place, any time, any device. פתרון שנותן מענה מושלם לשילוב בין עולמות הטלוויזיה המסורתיים להרגלי הצפייה החדשים. אז מה היה לנו? דיברתי בראשית דבריי על המשולש שעמד לנגד עינינו ולאורו הלכנו. אז היה לנו תוכן עשיר ומגוון, היה לנו ממשק חדשני וראשון מסוגו בישראל, ומה שנשאר זה מחיר אטרקטיבי. זה הזמן לחשוף אותו. פרטנר TV, החל מהיום במחיר משנה שוק בישראל של 69 שקלים בחודש. במחיר הזה לקוחות פרטנר TV יקבלו את הממיר והשלט עם טכנאי עד הבית, את 40 הערוצים החיים המובילים בארץ ובעולם, ערוצי הברודקאסט, ערוצי הילדים, הספורט, הלייפסטייל, הבידור, החדשות, את שירות הקטשאפ הייחודי שדיברנו עליו, את ספריית ה-VOD שלנו, את החיפוש הייחודי שלנו, את האפליקציות ואת המשחקים. גם את הטלוויזיה שאנחנו מכירים וגם את העולם הפתוח. כל מנוי פרטנר TV יקבל גם גישה לאפליקציות שלנו בסמארטים ובטאבלטים. ממיר 4K עם מערכת הפעלת אנדרואיד TV וממשק פתוח להוספת אפליקציות ישירות מהגוגל פליי. פרטנר TV עולה היום לאוויר. כבר עכשיו אנחנו פותחים את ההרשמה המוקדמת ל-5,000 הלקוחות הראשונים שלנו, וההתקנות יתחילו לקראת סוף החודש הבא. בנוסף, נציע גם שירותי טריפל, אינטרנט, טלוויזיה וטלפון ביתי במחיר של 129 שקלים בחודש. ובקרוב תהיה גם הצעת קוואד שכוללת את כל זה ביחד עם הסלולר. ויש עוד משהו. במסגרת השותפות האמיצה שלנו עם נטפליקס נציע בעוד מספר שבועות חבילה משולבת. שימו לב, פרטנר TV ביחד עם נטפליקס במחיר משנה שוק של 89 שקלים בחודש. חוויית הטלוויזיה הטובה ביותר בישראל יחד עם עולם התכנים האדיר של נטפליקס במחיר משנה שוק. פרטנר תציע גם חבילת טריפל יחד עם נטפליקס במחיר של 149 שקלים בחודש. אנחנו שמחים להתחיל היום פרק חדש בשוק הטלוויזיה הישראלי ולהיפתח יחד איתכם ועם עם ישראל לעולם חדש של טלוויזיה. It is our sacred duty to defend the world, and it's what I'm going to do. I'm Triple X. Oh, oh my goodness. I am so sorry.
the hell are you doing? We're gonna make a great team. אנחנו שמחים עכשיו להזמין אתכם לעלות איתנו לעמדות ההדגמה, להתנסות בפרטנר TV, ושם גם נענה לכל השאלות שלכם.